929, מושג ישראלי מפרק התנ״ך היומי. מגיש, קובי עוז. כתב, דותן ארד. תהילים פרק כ"א. אתה שמח או מבואס? תחדהו בשמחה את פניך, נאמר על מלך ישראל. את המילה תחדהו מסבירים לרוב על פי הארמית. חדי, בארמית פירושו, שמח. פה על זה נדיר במקרא. על יתרו נאמר, וייחד יתרו על כל הטובה אשר עשה השם לישראל. אבל חכמי התלמוד העדיפו לפרש כי יתרו דווקא היה מבואס. רב אמר שהעביר חרב חדה על בשרו, ושמואל אמר שנעשה חידודים חידודים כל בשרו. בשורש זה נגזרת המילה חדווה, שמופיעה במקרא רק בספרים המאוחרים, שגברה השפעת הארמית. בנחמיה נאמר, כי חדוות השם היא מעוזכם, ובדברי הימים נאמר עוז וחדווה במקומו. באוניברסיטה, חדווה הוא פשוט שמו המקוצר של הקורס חשבון דיפרנציאלי ואינטיפינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינינ